שלום לכולם, שמי אשל הרשקוביץ ואני מורה בבית ספר ארזים בתל אביב לגיאוגרפיה, אדם וסביבה. אנחנו נמצאים עכשיו במצב לא רגיל, אנחנו יושבים בבית, לא יכולים לצאת לשום מקום, אנחנו חייבים אה, להיות במקומות סגורים, אבל אנחנו ביחד ננסה לעשות סיבוב וירטואלי, וזה מה שאנחנו יכולים לעשות. כתושבי ישראל אנחנו יוצאים לבלות בחופי היו, הים, אנחנו אוהבים אה, לבנות מגדלים בחול, אה, להתרחץ בים, אה, ליהנות מהחוף, לשחק מתקות מי שמשחק, אבל מה אנחנו באמת יודעים על הים התיכון? בשיעור זה אנחנו נטייל לאורך חופי הים התיכון, נרחף מעליו ונכיר אותו מתוך מפות גיאוגרפיות שיש לנו. לצורך זה אתם תצטרכו להביא מחברת, כלי כתיבה, אטלס כלשהו שיש לכם ומחשב שיעבוד, שאיתו תוכלו לראות את המפות שעליהן אנחנו מדברים. עומד לרשותכם דקה להביא את הדברים. אני שמח שחזרתם אלינו, חזרתם אליי, ובואו נמשיך. לפני שאנחנו מתחילים, בואו ונסתכל במפה, בצילום המפה שיש לנו. מה שאנחנו רואים פה זאת מפה פיזית, מפה פיזית של הים התיכון. מה זה מפה פיזית? בואו נראה אם אתם זוכרים מה מפה פיזית אומרת לנו. כשאנחנו מסתכלים על מפה, היא בעצם דו-מימדית. כלומר, יש לנו את האורך ויש לנו את הרוחב. אבל האם אנחנו יכולים לראות גם גבהים? אנחנו לא יכולים לראות, ולכן הקרטוגרפים, שאני אזכיר לכם קרטוגרפים, אלה אותם אלה שמציירים את המפות, נתנו סימנים במפות. איזה סימנים? קודם כל יש לנו את המקרא. לכל מפה ולמפה הפיזית יש את המקרא. המקרא מסביר לנו בעצם על כל דבר שמופיע במפה. במקרה הזה, של המפה הפיזית אנחנו יכולים לראות שיש לנו צבעים שמסבירים לנו את הגבהים השונים. אם אנחנו מדברים על כחול, כחול זה הים. ירוק הוא צבע שמגדיר לנו גובה נמוך, וחום מגדיר לנו גובה גבוה. ככל שהחום יהיה חזק יותר, כהה יותר, זה אומר שהמקום הוא גבוה יותר. ככל שהצבע יהיה ירוק יותר, בהיר יותר, הגובה יהיה נמוך יותר. גם בים. הים אונodoxו בצבע כחול אבל ככל שהכחול יהיה כחול כהה יותר זה אומר שהמים עמוקים יותר וככל שהכחול יהיה בהיר יותר זה אומר שהמים פחות עמוקים מה אנחנו יודעים כבר על הים התיכון? או, משחר ההיסטוריה הים התיכון היה בעצם המקום המרכזי אנשים התייחסו אל הים התיכון כאל מרכז העולם ככה האמינו אז הים התיכון שימש למעבר לסחורות, לתיירים, אנשים היו הולכים ממקום למקום, ברגל, ברכיבה על חמורים, או בשיט של סירות. אבל, אבל אנחנו יודעים שהים התיכון הוא גם מרכז של, מסביבו ישנם שלוש יבשות. יש לנו בצפון את אירופה, שהיא היבשת שרובנו מכירים אותה, יש לנו במזרח את אסיה, שגם מדינת ישראל, נמצאת באסיה, יש לנו בדרום את אפריקה, ובמערב יש המשך של יבשת אה, אירופה, שזה שם בעצם ספרד, וזה גם ההפרדה בין, אה... שמג... הסוף של יבשת אירופה. בואו נראה. פה הבאנו לכם צילום, צילום של אה, הים התיכון. תסתכלו על הצילום הזה. ובואו נראה מה אנחנו יכולים ללמוד מהצילום. שימו לב שלמרות שאמרנו שהים התיכון הוא ים סגור, הוא הים הגדול ביותר בעולם שהוא סגור, אבל יש לו מספר פתחים. במערב ישנו מיצר גיברלטר. מיצר גיברלטר הוא הפתח הגדול של הים התיכון, שבעצם מקשר בין האוקיינוס האטלנטי לבין... הים התיכון. רוב המים שנכנסים לים התיכון וגם יוצאים ממנו עוברים דרך מצר גיברלטר. מצר גיברלטר זה גם הקו שמפריד בין אירופה לבין אפריקה. יש לנו עוד שני מיצרים, מצר הבוספורוס ומצר הדרדנלים. מצר הבוספורוס ומצר הדרדנלים נמצאים באירופה, בצד הצפוני של הים התיכון, בתוך מדינת טורקיה. והם בעצם מהווים מעבר מים מהים השחור שנמצא בצפון לבין הים התיכון. אבל דיברתי על מיצרים. מה זה מיצר? אתם זוכרים מה זה מיצר? מיצר הוא מעבר מים צר טבעי. כלומר, שני יבשות שהמים עובר ביניהם, והטבע עשה את זה. ומיצר הוא בעצם מעבר מים צר. בואו נראה, נתתי לכם פה שלושה צילומים, בואו נראה אם אתם יכולים לזהות או לנחש מה הצילומים האלה, לאיזה מיצרים שייך כל צילום. עומדת לרשותכם דקה אחת, בואו נראה אם תצליחו למצוא. תודה ששבתם אליי. אז בואו נראה מה התשובות הנכונות שאמרתם לגבי הצילומים האלה של המיצרים. כולם מיצרים שנמצאים בים התיכון. אז תמונה ראשונה היא של מיצר הבוספורוס, הוא המיצר הצר בקצה הצפוני ביותר שנמצא בין הים השחור לבין ים קטן יותר שנקרא ים מרמרה בתוך טורקיה. מצר הדרדנלים זה המצר השני שנמצא, והוא בעצם מקשר בין הים uh, מרמרה לבין הים התיכון, והמצר השלישי הוא המצר הגדול ביותר, המצר המפורסם ביותר, שכולנו מכירים אותו, מצר גיברלטר. מצר גיברלטר הוא מצר חשוב מאוד, הוא מהווה עורק תחבורה עיקרי ליציאה מהים התיכון אל האוקיינוס האטלנטי, ומשם... למקומות אחרים בעולם. אז אה, אמרנו שליים התיכון ישנם שלושה מיצרים, אבל האם אלה כל הפתחים היחידים שיש לים התיכון? האם יכול להיות שליים התיכון ישנו עוד פתח שאנחנו לא דיברנו עליו עד עכשיו? אז בואו נראה. אנחנו דיברנו על מיצר גיברלטר שנמצא בצד ה... מערבי של הים התיכון, אמרנו על מצר גיברלטר שהוא המצר החשוב ביותר שנמצא, הוא מהווה העורק התחבורה הימי החשוב בין הים התיכון לבין האוקיינוס האטלנטי, דיברנו על מצרי הבוספורוס והדרדנלים שנמצאים בקצה הצפוני של הים התיכון, בתוך אירופה, בתוך מדינת טורקיה, אבל ישנו עוד פתח אחד לים התיכון וזוהי תעלת סואץ. למה אני קורא לה תעלת סואץ? למה לא קראתי לה מיצר סואץ? כי אמרנו, מיצר הוא משהו טבעי. תעלה זה בני האדם חפרו את זה. משהו שבני האדם עשו את זה במו ידיהם. ב-1859, לפני כ-230 שנה, חברה צרפתית ישבה וחפרה במצרים תעלה שמקשרת בין ים סוף לבין הים התיכון. לא רוצה לחשוב איך זה היה לחפור לפני 220 שנה. זה לא אותה ציוד, לא אותו, אותה טכנולוגיה שיש לנו היום. ובכל זאת, הצליחו לחפור תעלה שהיום היא ברשות המצרים. למה הם חפרו את התעלה הזאת? מה היה חשוב כל כך לחפור תעלה דווקא במקום הזה? שימו לב. לפני שחפרו את התעלה, כאשר רצינו להגיע לאירופה מהודו, מהודו או מהמזרח הרחוק, היינו צריכים לשות לכל אורך הדרך מסביב לאפריקה, להקיף את אפריקה. לא קל, דרך ארוכה מאוד, דרך גם קשה מאוד, הים לא שקט, אורך המסע היה מכביד מאוד, ולכן החליטו, מישהו החליטו, שכדאי להם לקצר את הדרך, וחפרו תעלה. שימו לב איך התעלה מקצרת את זמן השיט מהודו והמזרח הרחוק עד לאירופה. לא צריך יותר להקיף את כל אפריקה, אלא אפשר לשוט בדרך פשוטה, דרך תעלת סואץ, דרך, אה, סליחה, דרך מפרד סואץ, דרך תעלת סואץ, ישר לים התיכון. ולמדינות הים התיכון. עד היום תעלת סואץ פעילה, היא חלק ממדינת מצרים, היא מהווה מקור הכנסה, אחד הטובים והגדולים ביותר של מצרים, כי כל אונייה שרוצה בעצם לשוט ולהעביר סחורה ממקום אחד למקום אחר ולעבור דרך תעלת סואץ, צריכה לשלם אגרה. האגרה הזאת היא, היא מקור הכנסה טוב מאוד. למדינת מצרים, ולכן המצרים מאוד מאוד שומרים על התעלה הזאת. היא מהווה בשבילם מקור הכנסה שהם לא רוצים לוותר עליו. בואו נראה עכשיו, אני רוצה לתת לכם משימה. אתם מצויים מול מפה דיגיטלית, או שתפתחו את המפה הדיגיטלית שלכם, או תפתחו אטלס. אתם צריכים להכין מסלול טיול לאורך חופי הים התיכון. התנאים אבל יש תנאים, אתם לא יכולים לעשות סתם מסלול. אתם צריכים לעבור במגוון נופים. אתם צריכים לרשום אילו נופים, אתם צריכים לרשום מה המאפיין את הנופים האלה. עוד הגבלה, עוד תנאי. אתם צריכים, אם החלטתם שאתם עושים את הטיול ברכב, אתם צריכים להגדיר לכל אורך המסלול ברכב. אם ברגל, ברגל. אבל מותר לכם פעמיים גם לשות באונייה. לעבור מיבשה לאי, ומאי חזרה ליבשה, או לעבור מאי אחד לאי שני. תכינו את הסיור הזה, הסיור חייב להתקיים כולו, כמו שאמרתי, או ברגל, או ברכב, ובשייט. רשמו במחברת שלכם המלצה להורים שלכם איך לצאת לטיול, מאיפה להתחיל אותו, איפה לסיים אותו, מה רואים בדרך, וגם, מדוע כדאי לכם לטייל. אנחנו הרי לא יכולים לצאת הבית, מהבית עכשיו. הדרך היחידה שלנו לטייל היא באמצעות האטלס, באמצעות הגוגל מפות, או גוגל ארץ, או כל מפה דיגיטלית אחרת שיש לכם. אז אני מחכה לכאן, יש לכם 15 דקות להכין סיור מרתק ומעניין, כדי שההורים שלכם ירצו לקחת אתכם, לכשיתאפשר, ונוכל לצאת החוצה ולהיות... בחוץ ולטייל. אני מחכה לכם כאן, קדימה לעבודה. אני אומנם נמצא כאן, אני לא רואה אתכם, אבל נראה לי שחלקכם קצת התקשה להתחיל. אתם יודעים מה? אני אנסה להקל עליכם קצת. תחשבו שטסתם למקום מסוים, וממנו תתחילו את הסיור. הטיסה עליי. קדימה, טיסו למקום מסוים, תתחילו לחפש איזה מקומות אתם רוצים לראות, איזה נופים, איזה דברים, לשוט, לאי, לשוט, לחצי אי, כל הדברים האלה למדנו, לעבור במיצר, ללכת לתוך ללכת דרך הרים, ללכת דרך מישור. אני מחכה לכם כאן. קדימה, לא להתעצל. תחפשו מסלול מעניין כדי שיהיה כדאי לנסוע ולטייל. אני מחכה לכם. איך אנחנו מתקדמים? מה קורה לכם? הולך בקלות? לא בקלות? הצלחתם כבר לבנות איזשהו מסלול שיהיה מעניין? אל תשכחו. אנחנו לא רוצים רק לטייל בערים הגדולות, אנחנו רוצים גם לראות הרים. אנחנו רוצים לראות גם גאיות, אנחנו רוצים לראות מיצרים, אנחנו רוצים לראות גם נופים, עוד הרבה מאוד דברים. אני יודע שזה לא קל. ואני יודע שזה אתגר לא פשוט, אבל אני סומך עליכם. אני בטוח שתצליחו להתמודד בזה. ואל תשכחו, אם זה יהיה מוסלול טוב, תצליחו לשכנע את ההורים שלכם, אולי גם תצאו לטייל במקומות האלה שבחרתם עליהם במפה, ועכשיו תוכלו גם ליישם אותם בשטח, בעתיד, אחרי שנגמור את התקופה הזאת ונוכל לצאת לאוויר הפתוח, לנשום. את האוויר הצח, להריח את הפרחים ולהסתובב בטבע כמו שאנחנו רוצים. אנחנו נמשיך הלאה. אז בעצם, מה למדנו היום? למדנו איפה נמצא הים התיכון. למדנו שהים התיכון נמצא בין שלוש יבשות. הוא נמצא בין אירופה, אסיה ואפריקה. מסביב לים התיכון ישנן... עשרים מדינות, עשרים מדינות שוכנות מסביב לים התיכון. תחשבו, ים אחד, עשרים מדינות. המון. לים הזה ישנם שלושה פתחים. ישנם את המיצרים, שאני מזכיר לכם, מיצר זה מעבר מים טבעי. יש מיצרי גיברלטר במערב, דיברנו עליהם לא מעט, שהם גם מפרידים בעצם בין אירופה ובין אפריקה. ישנם את מיצרי הבוספורוס והדרדנלים שנמצאים בצפון. אירופה, צפון הים התיכון, באירופה, בתוך טורקיה, וישנה גם את תעלת סואץ, שתעלת סואץ היא בעצם מעבר מים שבני האדם חפרו אותה בשנת 1859, בכדי לקצר את הדרך מהודו והמזרח הרחוק עד לאירופה. למדנו גם להבין מה אומרת לנו המפה הפיזית. למדנו שמפה זה דף נייר. שני ממדים, אורך ורוחב. אנחנו לא יכולים לראות את הגובה. ולכן, באמצעות מקרא של צבעים, אנחנו יכולים לראות מה הגובה אומר. צבע חום כהה, גבוה מאוד, צבע כחול זה הים, וצבע ירוק וצבע בהיר זה אומר גובה פני הים עד כמה שיותר. למדנו על שושנת הרוחות, על הצפון, הדרום, המזרח והמערב. אז תודה שצפיתם, תודה שהייתם פה, שמרו על עצמכם, תהיו ילדים טובים, ואני מחכה לכם בשיעור הבא. ביי!